אני אתחיל את הסיפור קצת יותר מוקדם, לא 18 אלא 10. בגיל 10, לא, זה לא יהיה ארוך. בגיל 10 נתוודעתי לראשונה למשמעותה פחות או יותר כמה שילד בגיל 10 יכול להבין לשואה. שאלתי את אמי, ז"ל, איך זה של השכנים, יש כל כך הרבה מכרים וסבתא ודודות ולנו אין אף אחד. ואז ככה אמא שלי לאט לאט התחילה לספר. היא אמרה לי, גם לך הייתה יכולה להיות משפחה כזאת, אבל ולאט לאט ככה בתיקים התוודעתי לנושא השואה. ואז שאלתי אותה, אז מה, תמיד נהיה ככה? משפחה גרעינית של אבא, אמא, אח ואחות? זה אמרה לי, לא. שאת בעזרת השם תתחתני, תהיה לנו כבר משפחה גדולה. אני חושבת שמאותו רגע קיבלתי על עצמי שביום שאני אסיים את הלימודים שלי בתיכון, אני אחפש חתן ועושה את מה שצריך לעשות. ואכן, זימן לי הקדוש ברוך הוא כשסיימתי את התיכון חתן, ואיתו ניסיתי, ולא ניסיתי, ואני מאחלת, ברוך השם, הגענו לאן שהגענו בהצלחה כמעט בכל התחומים. ואני מאחלת לאופיר נכדתי שכל בחירותייך תהיינה בחירות מוצלחות, נושאות ברכה, וברכת שמיים עלייך ועל כל משפחתך, משפחתנו ומשפחותיכם לעד ולמי עולם. אמן.